ירושלים, משה ליאון, בוקר טוב אדוני. בוקר טוב עטילה. מה שלום ירושלים? כמו כל מדינת ישראל, אנחנו כרגע נערכים בקצב מוגבר לכל נושא הסגר, ואנחנו נעשה אותו בצורה הטובה ביותר. תראה, אני תוהה האם בדיעבד אתה לא מצטער שדחפת אולי יותר לסגר דיפרנציאלי כש... ערים מסוימות, גם שלך, היו אדומות, אבל לא כל הארץ הייתה אדומה. לא, אני חושב שאין קשר בכלל. בסופו של דבר, אם יש סגר, אז יש סגר. אם אין סגר, אז אי אפשר סגר חלקי. משום שבסופו של דבר, סגר צריך להיות שאסור לצאת מהבית, ועל פי ההנחיות הכי קשות שיכולות להיות. כי אחרת, למעשה, הסגר לא מתמלא. הרי בוא נחשוב, מה המטרה בסופו של דבר של הסגר? המטרה של הסגר זה למנוע התקהלויות, המטרה של הסגר זה לגרום לכך שלא יהיו הידבקויות, ולכן, קודם כל, הדבר החשוב ביותר זה להכניס את כולם למשמעת עצמית, ללכת עם מסכות, למנוע התקהלויות, למנוע התקרבויות של אחד לשני. אני אומר לך, אם את כל הדברים האלה אנחנו נעשה... אבל זה לא נעשה. בהחלט... אדוני ראש העיר, אפשר היה לעשות את זה במשך חודשים. זה לא נעשה. ברור, עובדה שאנחנו ברור, כבר באוקטובר. וזה לא נעשה. אנשים לא מתנהגים כמו שאתה מצפה מהם. נכון, ולכן אני מבקש. אתה יודע, יותר מבקשה אתה לא יכול לעשות. אתה מבקש אתה מכל יכול. הציבור, רגע, בכל הנה, הארץ... רגע, הנה, בוא אני אתגר אותך. בכלל. אתה יכול לסגור שכונות. רגע, דקה, עטילה, שנייה. אני מבקש מכל הציבור בארץ. בכלל, ובירושלים בפרט, לשמור קודם כל, לפני הכל על ההנחיות, ללכת עם המסכה הזו כל הזמן, לגרום לכך שלא יהיו התקהלויות, ואני רוצה לומר לך, אני הסתובבתי בראש השנה בבתי הכנסת בירושלים, אני הסתובבתי בשכונות, מאוד מאוד שמרו על ההנחיות. זה לא נכון שלא שומרים, שומרים מאוד, אנשים חוששים לחלות בקורונה. זה לא נעים להיות חולה בקורונה. אנחנו שומעים אנשים, אני שומע אנשים כל הזמן שחולים בקורונה, זה לא נעים. חד משמעי. ואנחנו לא מדברים על התוצאות של אחר מכן. ולכן, בסופו של דבר צריך משמעת עצמית, ואנחנו נבקש ונבקש ונדרוש את זה, ונעשה הכל על מנת שבסופו של דבר, המשמעת העצמית תגבר על הכל. אדוני ראש העיר, מה האתגר הכי גדול בעיר כמו ירושלים? בימים אלה. האתגר הכי גדול בסופו של דבר זה להוריד את רמת התחלואה ולהגיע בסוף למינימום הידבקויות. ואני אומר לך שזה אפשרי. משמעת עצמית ושמירה על הסגר בשבועיים הקרובים, אנחנו בהחלט יכולים להכין את עצמנו כבר ליציאה מהסגר. ולכן אנחנו בהחלט נעשה הכל, גם בעיריית ירושלים, גם אני כמובן, אנחנו נעשה הכל על מנת לשמור מצד אחד על הסגר, מצד שני, להיערך כבר ליציאה מהסגר, על מנת שהתקופה הזו, לאחר ה-10 לאוקטובר, היא תהיה בהרבה יותר טובה, ושהכלכלה תחזור לפעילות. אדוני ראש העיר, אתה מרוצה מן הטיפול, מן היחס, מן הסמכויות שקיבלתם? אולי אם היית מקבל יותר סמכויות כראש עיר, היית מטפל אולי אחרת מהממשל המרכזי? תראה, אנחנו כרגע במלחמה, ובמלחמה זה לא הזמן כרגע לביקורות. לכל אחד יש מה לעשות. אני לא מקנה, לא בראש הממשלה, לא בממשלת ישראל, על ההחלטות הקשות שהם צריכים לתת. הרי זה לא סתם שישבו לילה שלם ודנו בכך. הרי יש פה אין סוף בקשות. אני כראש עיריית ירושלים, אני רואה את הבקשות שיש. יש פה בקשות אנושיות. יש פה הדבר החשוב ביותר זה לשמור שלא יהיה איפה ואיפה. לא יכול להיות מצב כזה שאתה אוסר תפילות בבתי כנסת ואתה מתיר הפגנות. לא יכול להיות מצב כזה שאתה פותח בתי ספר כאלה וסוגרי בתי ספר אחרים. ולכן זה כרגע לא הזמן, אני חושב שלנו כאן בירושלים, יש עבודה מעולה גם עם הממשלה, גם עם פיקוד העורף, גם עם המשטרה, גם עם מגן דוד. אנחנו עובדים פה כיחידה אחת ומנהלים את המשבר כפי שצריך לנהל. כמה נדבקים יש אצלכם בירושלים ברגע זה, אתה זוכר? כן, בהחלט. יש בסביבות 5,500 נדבקים סך הכל. תזכור שאנחנו מדברים על, וואו, אנחנו מדברים גם על מיליון תושבים. אין אף עיר בארץ בסדר גודל של מיליון תושבים. וכשאנחנו מדברים על מיליון, זה מיליון. כלומר, הביזור של ה-5,500 חולים הם בכל האוכלוסיות. ולכן, בהחלט, אני לא מקל ראש במספר הזה.
זה מספר גבוה מאוד. אני אתן לך דוגמה, אתמול היו אצלנו בירושלים 800 נדבקים, אבל באותה נשימה 500 הבריאו אתמול. כלומר, אנחנו מדברים סך הכל על מספרים שהם מספרים סבירים, מספרים שניתן להוריד אותם. אנחנו לא נמצאים במשבר שבלתי ניתן לפתרון. אני חושב שהסגר הזה הוא בסופו של דבר יביא בסופו של דבר לתהליך של ירידה דרמטית במספר החולים, והחוכמה תהיה לאחר מכן שאנחנו נוכל לשמור על הנחיות כמה שיותר כדי שלא נחזור למספרים גדולים. אדוני ראש העיר, יום כיפור בפתח, אומרים שיהיה מותר להיכנס לבתי כנסת, קפסולות של 20. אתה יודע איך לפקח על הדבר הזה? אתה יודע כעירייה לוודא, יש לך דרך לוודא שבאמת הקפסולות האלה יישמרו ויהיו באמת 20 איש לכל בית כנסת? בוא אני אגיד לך משהו. אני חושב שלאף אחד אין את היכולת לוודא שבסוף אתה שומר על משמעת עצמית. ולכן אני בהחלט מטיל את זה גם עליי, גם על האכיפה, אבל גם על הציבור. אבל זה רגע, תהיה אכיפה, יהיו פקחים שהסתובבו בין בתי כנסת בירושלים? הפקחים לא אוכפים בכל מה שקשור לשמירה על מסכות או לשמירה על התקהלויות. זה לא תפקידי, אין להם את הסמכות לכך, לפקחים של עיריית ירושלים. אין את הסמכות. אוקיי, אז מי כן? אם הייתה סמכות, בהחלט הפקחים עושים את זה. יום כיפור, מי הסתובב בין בתי כנסת בעיר ירושלים, כדי, אתה יודע, לבדוק, תקרא לזה שאתה רוצה, שלא יהיו התקהלויות מטורפות. אני אענה לך. כל התורח בערב שבת אוכל בשבת. אנחנו עושים הכל, על מנת יהיו כמה שפחות תפילות בבתי הכנסת. אנחנו גם עכשיו, ברגעים אלה, ועד יום כיפור, אנחנו פורסים כמה שיותר ציליות מחוץ לבתי הכנסת, על מנת שבכלל לא נגיע למצב הזה שאנחנו נצטרך לפקח מה קורה בבתי כנסת. אנחנו מתכוונים לעודד תפילות בחוץ, כמה שיותר תפילות בחוץ. תזכור שגם היתרון של יום כיפור שהכבישים סגורים לגמרי, ולכן אפשר לעשות בכל מקום עניינים. הציבור יעשה הכל על מנת לשמור על ההנחיות. תזכור דבר אחד, שבסופו של דבר הציבור לא רוצה להיות חולה, ורוצה לשמור על הכללים, על מנת שאנחנו בסופו של דבר נצא מזה. ולכן קודם כל, כן. לפני הכל, זו המשמעת העצמית. לאחר מכן יש את האכיפה, ואני מקווה שאנחנו לא נגיע לאכיפה מוגברת בנושא הזה. אדוני ראש העיר, ככה לחשו לי באוזנייה שאתה גם חזן בבית כנסת בגבעתיים. האם הודעת כבר השנה שאתה לא תשתתף בתפילות? אני כאן בירושלים, אני כבר מזמן בירושלים, ואני, איפה שנוכל לחזן, נוכל לחזן. גם עם 10 אנשים, אנחנו נעשה פיוטים, כמו שצריך. אבל תחזן בפנים או בחוץ? בחוץ. בהחלט. אני אשמש דוגמה ואני אתפלל בחוץ. יפה. ראש העיר ירושלים, משה ליאון, חג שמח, שנה טובה, מה חתימה טובה. חג שמח, שנה טובה, חתימה טובה לכולם. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר, תודה רבה.